because it's pretty common. I was a guy, and he thought the monkey it was a cop. Every man, all these people, I regret my heart on him, so I should stop by the time. Lord, I'm Lloyd, I'm Mahaya, but Russell is not a man. He must come by me all. דברי הספד מפי הבן יוסף ג'ולי ברסקי. מה? צ'פה, תשמע, איש. אולי איש. הפקה בלנו. בלש כנון. תלוקטת, אתה יודעת? Câte ori ai lucrat? Cât ai făcut? Să fim ce sunt. Îți mulțumesc, mă. Îți mulțumesc. אבא, יש לי כל הרבה שאלות אליך, שלא שאלתי, שואלים אותי היום. על הזמנים שלך בעבר, ואני לא יודע, יודע מה אני כדאי. אבל אני גאה בך, אני גאה בליפרסקי. והלכתי ברחוב היום, עם הראש מורם, שיש לי אבא כזה. פשוט גאה בך, פאדל. You gave me birth almost some 40 years ago. You gave me life. And you taught me right from wrong. Sometimes I didn't hear you. As a child, you just never hear, you don't want to hear. My ears are now wide open to you, to your legacy of living life to the fullest, doing best, reaching to the moon, and I know I can reach it when I think of you. To be the best I can. Live life with all other. דברי הספד מפי הבן אריה לברסקי. אבא תמיד היה אומר להיות חזקים, אני בטוח שברגע הזה רגע משלב. אבא, אני מאמין שברגע הזה אתה תקפה עלינו מלמעלה ושואל את עצמך, מה זה? מה כל ההתעלות הזאת? אין לכם מה לעשות? בסך הכל עשיתי את מה שהיה צריך לעשות. מיידות, אתה נימדת אותנו להיות ישרים, כנים, נחמדים, לעזור לזולת, ודרשת שנהיה חרוצים.
אך אף פעם לא לימדת אותנו להיות גיבורים. גבורה זה כנראה שיעור שהוא יותר תיאורטי מכל הדברים האחרים שלימדת אותנו, את אלפי התלמידים באוניברסיטאות שלימדת. גיבור צריך שיהיה בעל שילוב נכון של תכונות מסוימות, ולך היה את זה. בשם ה... אני יודע שאבא היה תמיד מאוד חמבל. אני רוצה באמת להודות, באמת, לכל האנשים, לכל המשפחה, השכנים, בארץ, בעולם, שעזרו לנו ולאמא בארצות הברית. חברים, באמת, מכל העולם, בארץ, מרומניה, בארצות הברית. באמת אני רוצה לעזור, להגיד תודה, אני אישית, לחבר, לצדיק ולארגון, חב"ד, בארץ, ובאמת בארצות הברית, שנסעו 5 שעות מיד לאימא, בוודאות, שמביאים את הארון לפה כמה שיותר מהר, ונוכל להתחיל את התהליך. תודה לכם. בשם המשפחה, בשם אבא, בשם מי, בשם יוש, בשם אימא. בימים האחרונים שאלו אותי, אין ספור טעמים לתאר אותך. איך אפשר לתאר את אבא? אבא זה אבא. אבל באמת, אני חושב שהדרך הכי טובה זה על סיפור, על הגאון מווילנה, ששמעתי לפני שבוע, שאומר שהאחות שלו באה לבקר אותו אחרי 25 שנה. הוא יצא מחדרו, דאג לשאול לשלומה, לתת לו כל מה שהיא רצתה. אבל אחרי זמן קצר, הוא ביקש את הסליחה ללכת, להמשיך לעבוד, כי הוא האמין שאין זמן, הוא צריך לעבוד. אבא שלי לא היה בן אדם דתי, אבל הוא האמין בזה גם. לעבוד, אין זמן פה. כל הזמן ניצל, כל רגע לעשות משהו אהב, בערך. אבא, השיעורים לדינמיקה, לאלסטיסיטי, לקומפוזיט, וכל הדברים האחרים שאני אף פעם לא הבנתי, הסתיימו. 16 לחודש התחלת קריירה ומגמה חדשה, שנקראת מבוא לגבורה. כפי שאתה רואה, בשיעור הזה צפו וקראו מיליונים של סטודנטים. השיעור הזה אומנם לא ישפר ביצועי מטוסים, אך כבר משפר ומשפיע על האדם שחי פה למטה. אבא, אנחנו אוהבים. דברי הספד, לפי יושב ראש הסוכנות היהודי וראש עירייה, רעננה לשעבר, מר ורביאל. אריה וענבר, ג'ו ואיילה.